חוקי הטבע מגדירים הכל, מה טוב שממשיך חיים באיכות הסביבה והוא לא בא על חשבון הזולת, ואילו מה גורם מוות, איסורים או נזק סביבתי, או שהוא בא על חשבון הזולת, ולכן ההיגיון שלנו אמור להיות נובע מהתבוננות במכלול חוקי הטבע. כלומר, אם לפי חוקי הטבע הדבר הוא לא טוב, אז גם בעינינו הוא לא טוב, ואמור להיות לנו ברור כי חוקי הטבע מבטאים הכי טוב את רצון הבורא, כי רק הוא יכל לקבוע אותם. ואני לא מדבר כאן על נוסחאות למציאת מהירות ותאוצה או דברים כאלו, אלא אני מדבר כאן על חוקי טבע פשוטים, חוקים המלמדים היגיון בריא, כיצד נכון לחיות בעולם באופן שלא מזיק לאף אחד, כיצד ליהנות באמת ולהרגיש סיפוק מהצורך להפגין אהבה הדדית והרמוניה מחזורית. בערוץ הזמני שלנו נראה כיצד להתבונן באותם חוקי טבע פשוטים שכל ילד קטן יכול להבין אותם, ונקבל כלים להתבוננות נכונה באותם חוקי טבע פשוטים, חוקים אשר באו לכוון אותנו כיצד לחיות בעולם הזה, לחיות טוב באופן הדדי ולא אחד על חשבון השני. נגלה שהבורא מדבר איתנו בטבעיות דרך החושים שלנו. אנחנו יכולים להשכיל וללמוד חוכמת חיים של ממש, וזה ההסבר במה שכתוב הידבר השם אל פלוני. כי הבורא לא מדבר כבני אדם במילים, הוא מדבר איתנו בחוקים, חוקים הגיוניים שכל אחד יכול להבין. ולכן מסתבר שאנחנו לא צריכים מתווכים שיסבירו לנו את רצון הבורא. כל מה שאנחנו צריכים הוא להתבונן יחד ולראות שכולנו מגיעים לאותן מסקנות ברורות, כיוון שלא התעלמנו משום חוק. כמו כן, הבורא מדבר איתנו ברעיונות. שמתם לב לזה? לפעמים אנחנו שואלים שאלות כמו מה אני אגיד, או מה אני אוכל, איך כדאי להתמודד, ואז אנחנו מקבלים רעיונות שלא היו לנו לפני כן. ולפעמים אנחנו מקבלים גם רעיונות לא טובים, כדי שיהיה לנו תחושת בחירה. אז אם את הרעיונות שהבורא נותן לנו הוא מלמד שצריך לבחון ולבדוק, ולפעמים גם לפסול חלק מהם, אז על אחת כמה וכמה כשאנחנו שומעים רעיונות מאנשים או מספרים, תראו, אני לא פוסל את הדת, אלא את איך שדתיים מציגים אותה כיום. כל דבר נבדק לגופו של עניין, ורק מסקנות הנובעות מהיגיון טבעי מתקבלות. לעוד תובנות מחוקי הטבע דרכנו, לחצו על הכפתור האדום יירשם כמנוי, ואז לחצו על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש. יאללה ביי!